טוב, אז בואו נפרק את הסיפור הזה לגורמים. אנחנו צוללים היום ישר לתוך פרק 19 של אהבה ללא גבולות, וזה כמו להיכנס לקן צרועות. יש פה רשת שלמה של נקמה, סודות, אהבה אבודה, והכל מאיים פשוט לקרוע את משפחת סופר לגזרים. תחשבו על הפרק הזה כמו סיר לחץ. המכסה כבר רועד, והוא עוד רגע מתפוצץ. ובדיוק במרכז הסערה הזאת עומדת משפחת סופר, וזה לא סתם, כל אחד ואחד מהם מחזיק ביד פתיל, והוא בוער. אוקיי, אז בואו נתחיל עם מזימת הנקמה. וזו לא סתם מזימה, זו ממש אופרציה מורכבת. מי המנצח על כל התזמורת הזאת? רם, כמובן, המניפולטור הראשי שמנהל פה מלחמה חשאית, ולא בחזית אחת, אלא בשתיים, במקביל. אז החזית הראשונה שלו היא היליה, והאסטרטגיה שלו, וואו, היא פשוט מבריקה ומרושעת באותה נשימה. הוא לא סתם מפתה אותה, הוא בונה סיפור שלם. הקטע הזה שהוא שוחר צלם פפרצי, זה מהלך גאוני. למה? כי ככה הוא הופך את הקשר שלהם לעובדה ציבורית. זה מפעיל עליה לחץ אדיר, וזה מקל עליו לחדור את כל ההגנות שלה, כל זה כדי להגיע למטרה האמיתית שלו, לגלות את הסודות של משפחת סופר. וכאן אנחנו רואים את המשחק הכפול שלו במלוא עוצמתו. כלפי חוץ, מה הוא מראה? חזות של מאהב תמים, כמעט מושלם. אבל מתחת למסיכה הזאת, מאחורי החיוך, היא לא יותר מכלי משחק. סתם פיון על לוח שחמט, שהוא מוכן להקריב בכל רגע כדי להגיע למטרה הגדולה שלו. אבל רגע, היא ממש לא פריירית. ממש לא. האינסטינקטים שלה צורכים, פשוט צורכים סכנה, אפילו כשהלב שלה נמשך אליו בטירוף. היא מנסה להציב גבולות ברורים, אבל כל לא שהיא אומרת לו, זה רק מותח את החבל ביניהם עוד קצת. עד שהוא עומד, פשוטו כמשמע, להיקרא. ובזמן שכל זה קורה עם רם פותח חזית שנייה, והיא רעילה לא פחות, אם לא יותר. הוא קוראת ברית סודית, אם לא אחר מאשר פרייד סופר. האח שהקנאה לאחיו הגדול, לוי, פשוט אוכלת אותו מבפנים. זו לא סתם שותפות עסקית, זו ברית של לעל טהור, והמטרה שלה היא להרעיל את המשפחה מהיסוד. אז מה המטרה הסופית של כל הסיפור הזה? תקשיבו טוב, כי זה מהלך כל כך קיצוני, שקשה לתפוס את זה בכלל. המטרה שלהם היא לחלל את הקבר של אבי המשפחה, של אבי נועם סופר, ולא סתם, אלא ביום ההזכרה שלו. זה לא מהלך טקטי, זו הצערה אכזרית שנועדה לרסק את הנשמה של המשפחה הזאת. אבל אם חשבתם שזה השיא, שזו התוכנית הכי נפיצה שיש, אז תחשבו שוב, כי במקביל לכל מזימת הנקמה הזאת, יש סוד ישן, קבור עמוק באדמה, שמתחיל להתעורר לחיים. והוא מאיים להיות הרבה יותר קטלני. ועכשיו אנחנו נכנסים לרשת אחרת, רשת הסודות. ובמרכזה עומדת הדודה סימה, והיא נרדפת על ידי רוחות העבר, רוחות שהיא חשבה שהיא קברה מספיק עמוק, אבל טעתה, ועכשיו הן חוזרות לנקום. הכל מתחיל כשהטלפון שלה מצלצל, וזה לא שיחה רגילה, זו הודעה מצמררת מבחור בשם סימן טוב. והקטע הוא לא רק יודע את הסוד שלה, הוא מפעיל שעון עצר, ומאותו רגע השעון מתחיל לתקתק, אחורה, לקראת אסון. מה שאנחנו רואים כאן זה לא סתם ציר זמן, זאת מלכודת. העבר וההווה פשוט מתנגשים פה חזיתית, בעוצמה קטלנית. תחשבו על זה, טרגדיה שקרתה לפני 15 שנה הופכת פתאום לדרישה מיידית, פה ועכשיו. כל שנייה שעוברת מקרבת את ספיר לסכנת חיים של ממש. ולסימה, יש לה 24 שעות. 24 שעות להחליט בין לחשוף את השקר שהיא חיה עליו כל חייה, לבין פשוטו כמשמעו, גזר דין מוות לאחיינית שלה. אז מה זה הסוד הזה שהוא כל כך נורא? טוב, זו אמת איומה. אמת שסימה הסתירה מספיר כל חייה. והאמת היא כזאת, ההורים שלה לא נפטרו ממחלה או מתאונה. הם נרצחו. כל העולם של ספיר, כל זיכרון ילדות, הכל בנוי על שקר ענק, שקר הרסני שסימה בנתה כדי כביכול להגן עליה. ועכשיו כל המבנה הזה עומד לקרוס. והסחטן הוא לא סתם מאיים שיגלה את האמת. לא, הוא הולך הרבה יותר רחוק. הוא מאיים על החיים של ספיר. המסר שלו חד וברור. אם סימה לא תציית, האחיינית שלה תשלם את המחיר בחייה. זו דילמה שאין ממנה מוצא, נכון? האמת תהרוס את ספיר מבפנים, אבל השתיקה פשוט תהרוג אותה.
ואם חשבתם שזה מספיק דרמה לפרק אחד, אז אנחנו מגיעים עכשיו לרשת הרעילה והמרה מכולן, הדינמיקה המשפחתית בתוך בית סופר. ומי שולטת שם ביד ברזל? המטריארכית, סלעית. האכזריות שלה, וואו, היא נחשפת במולו כיורה כשהיא תוקפת את נעימה המשרתת. ועל מה? על לא פחות מאשר מעשה של טוב לב. נעימה הפתה עוגת יום הולדת לבן שלה פרץ, ובכמה מילים ארסיות, סלעית פשוט מחבא את כל שמחת יום ההולדת, ומזכירה לכולם, בקול צלול וברור, מי הבוס בבית הזה. אבל השאלה היא, מאיפה כל המרירות הזאת מגיעה, נכון? זה לא נולד סתם. פלשבק לוקח אותנו אחורה ומגלה לנו סלעית אחרת לגמרי. בגיל 18 הלב שלה פעם ובעוצמה, בשביל עובד משק צעיר בשם חיים ביסמוט. והיא, סלעית הצעירה, נשבעה שהיא תלחם על האהבה הזו עד המוות. אבל המשפחה שלה, היא ראתה בזה איום על הכבוד, על המעמד, אז הם פשוט אילצו אותה להיכנס לנישואי שידוך, נישואים קרים וחסרי אהבה, ובזה הם לא רק שברו לה את הלב, הם זרעו את זרעי המרירות שהפכו אותה לאישה שהיא היום. וזה בעצם המפתח לכל הדמות שלה. כל האכזריות שאנחנו רואים היום היא רק העד של אותו לב שבור מעבר. היא מנסה כל הזמן לקבור את הזיכרון הזה, אבל הוא מסרב למות. הוא נשאר חי, בחפץ אחד קטן וסודי, סוס עץ קטן, המתנה האחרונה שהיא קיבלה מאהבתה העבודה. אז מה יש לנו פה? יש לנו את כל קוראי החביש האלה, הנקמה, הסודות, הכאב, וכולם שעד עכשיו היו נפרדים מתחילים להתהדק. הם עומדים להצטלב, ובצורה אלימה. התחושה באוויר היא שהכל, אבל הכל עומד להתפוצץ. אז בואו נעשה סיכום קצר של כל הפצצות המתקתקות שמוכנות להתפוצץ בכל רגע. יש לנו את רם שסוגר על יהי, יש את שעון העצר של סימה שכמעט הגיע לאפס, פרץ בוגד במשפחה שלו מבפנים, בזמן של אבי הוא מתחיל לחשוד שאח שלו הוא בעצם נחש. כל החזיתות האלה כולן עומדות להתנגש. והפרק הוא משאיר אותנו בדיוק בנקודה הזאת. על סף הפיצוץ נושמים את האוויר הסמיך שלפני הסערה. השאלה הגדולה עכשיו היא כבר לא אם הכל יקרוס, זה ברור שזה יקרה. השאלה היא, מי מהדמויות האלה יהיה הראשון שיקבר מתחת לכל ההריסות?